אוקיי. אז אנחנו רואים כאן גרף של ריכוז הגלוקוז בדם של אדם שחולה בסוכרת. זה גרף A. הנה. אנחנו רואים את ריכוז הגלוקוז בדם עולה. בואו נניח שבזמן 0 שני אנשים אכלו ארוחת ערב, אוקיי? ומה שאנחנו רואים שריכוז הגלוקוז בדם עולה אצל שניהם, גם אצל אדם א' וגם אצל אדם ב'. אדם א' הוא אדם החולה, אנחנו יכולים לראות שריכוז הגלוקוז שלו בדם נשאר גבוה, כי האינסולין שלו לא נקלט לא נקלט בקולטנים לאינסולין. רגע, גלוקוז מה זה? גלוקוז זה סוכר. אה. אז באדם א', האינסולין לא נקלט בקולטנים, או בגלל שהאינסולין לא תקין. המורה, אני לא יכולתי להיכנס לשיעור בזמן, כי הייתה לי בעיה, אני כאילו זה טיול, אתה יכול לרשום לי שאני בשיעור? כן, שנייה, אני ארשום. אוקיי. אז באדם, בשני אנשים אחרי ארוחה, ריכוז הסוכר בדם עולה. אצל אדם א', או שהאינסולין שלו לא תקין, או שהאינסולין לא נקלט בקולטנים, ואז מה שקורה זה שהתאים לא מאפשרים כניסה של סוכר מהדם פנימה, וריכוז הסוכר אצלו בדם נשאר גבוה. בסופו של דבר הריכוז אחרי כמה שעות מתחיל לרדת גם, מכיוון שהסוכר הזה יתחיל לצאת בשתן. לעומת זאת, באדם ב', אנחנו רואים עלייה מתונה יותר בריכוז הסוכר, האינסולין נקלט בקולטנים בתאים, וכתוצאה מכך התאים מכניסים סוכר אל תוך התאים מהדם, וריכוז הסוכר בדם יורד למצב נורמלי כבר לאחר שעה וחצי, שעתיים, ריכוז הסוכר בדם יורד. אז כאן אנחנו רואים גרף של ריכוז גלוקוז בדם, באדם בריא ובאדם חולה. אני אעתיק לכם את הגרף הזה, כדי שיהיה לכם אותו גם כן במחברת. ובזה אני אסיים את הנושא של הסוכר, היחס לי רק הגרף הזה. אז את הגרף, כן, אני אתן לך זמן להעתיק אותו. בבקשה. אוקיי, אז השומנים הם מקור משני לאנרגיה, מכיוון שהמקור הראשוני הוא גלוקוז, אבל ממולקולה אחת של שומן אנחנו יכולים להפיק הרבה יותר אנרגיה מאשר מפירוק של סוכר או חלבון. אבל עדיין התאים שלנו מעדיפים להשתמש בסוכר כמקור ראשוני לאנרגיה. לדוגמה, התאים שלנו במוח משתמשים אך ורק בסוכר כמקור לאנרגיה. השומנים, בגלל שהם לא מסיסים במים, אנחנו יכולים לצבור אותם, לאגור אותם ברקמות של שומן, ולכן הם גם מהווים כחומר תשמורת לימים קשים. שוב, תזכרו שהגוף שלנו התפתח אבולוציונית, אבל הוא למעשה נמצא באבולוציה בתקופה של האדם הקדמון, וכשאנחנו ניזונים מעודף של סוכר או שומן, הוא לא יבזבז את העודף הזה, אלא הוא יאגור אותו ברקמות של שומן. כמו כן, שומנים חשובים מכיוון שקרומי התאים שלנו עשויים ממולקולות שנקראות פוספוליפידים, שהם מכילות, כל פוספוליפיד מכיל שתי מולקולות של חומצה שומנית. השומנים שלנו מהווים גם חומר בידוד,
הם מקטינים את איבוד החום מהגוף. אנחנו רואים בבעלי חיים שחיים באזורים קרים, יש רקמת שומן עבה מתחת לאור, והם חלק חשוב מבנייה של הורמונים וויטמינים. אוקיי. אז בואו נרשום את המבוא לשומנים. שומנים. אחד. השומנים הן תרכובות אורגניות הבנויות מפחמן, מימן וחמצן. השומנים עשירים באנרגיה כימית ומהווים מקור משני לצורך הפקת אנרגיה בתאים. תת סעיף של זה, התאים קודם מפיקים אנרגיה מהסוכרים ורק אחר כך ניגשים לפרק שומנים לצורך הפקה. לצורך הפקת אנרגיה, זה נכון לומר. השומנים מהווים חומר תשמורת. לאחר אכילה של מזון, אם לא ננצל את המולקולות האורגניות שיש במזון, הן יהפכו לרקמת שומן. סליחה עליך, חנן, חזרתי. הן יהפכו לרקמת שומן ויאגרו ברקמות בגוף. השומנים הם חלק ממולקולות הפוספוליפידים. אתם לא צריכים לזכור את השם הזה כרגע. שומנים הם חלק ממולקולות הפוספוליפידים שמרכיבות את קרומי התאים שלנו. השומנים הם מרכיב בחלק מההורמונים. חנן, אתה יכול להוריד את החיסור? אפשר אחרי שנסיים? חנן, גם לי. אחרי שנסיים. השומנים הם מרכיב בחלק מההורמונים והוויטמינים. בבעלי חיים שחיים במקומות קרים יש שכבת שומן מתחת לאור. כמו דובים. סליחה? כמו דובים. כמו דובים, נכון. בבעלי חיים שחיים במקומות קרים יש שכבת שומן מתחת לאור המשמשת כחומר בידוד מפני הקור שבסביבה. אני מחכה לכם, תסיימו להעתיק את זה.
בסדר. אז בואו נסתכל על שתי קבוצות של מולקולות שומניות. אנחנו יכולים לראות כאן שתי חומצות שומניות. אחת מהן היא מולקולה שבה אנחנו רואים את כל אטומי הפחמן יושבים בשרשרת ישרה אחד אחרי השני. אני אגדיל את זה. אוקיי? אז יש לנו כאן את הציור של האטומים, וכאן יש לנו גם ציור עם ענן האלקטרונים שמסביבו של כל אטום. השחורים זה הפחמנים, הלבנים זה המימנים, והאדומים זה החמצנים, ואנחנו רואים שהמולקולה הזאת של השומן היא מולקולה ישרה. אנחנו קוראים לשומן הזה שומן רווי, מכיוון שכל אטומי הפחמן קשורים למימנים, והם רבועים במימנים. במקרה כזה אנחנו מקבלים מולקולות ישרות, כאשר השומן הוא רווי, הן מולקולות שעשירות יותר באנרגיה, השומנים האלה הם בטמפרטורות החדר, הם במצב צבירה מוצק, ואנחנו רואים אותם, את השומנים הרבועים האלה, בחמאה, בגבינה ובשומן של בשר. אוקיי? הן פחות בריאות לנו, המולקולות האלה לא כל כך בריאות לנו, על הסכנות של אכילת יתר של שומנים נדבר אחר כך. ויש לנו עוד קבוצה של מולקולות של חומצות שומן, שהן מולקולות שבהם הפחמנים לא רבועים במימנים, זאת אומרת לחלק מהפחמנים חסרים מימנים, ואז אטומי הפחמן יוצרים קשר כפול, זה יוצר מצב שמולקולות השומן מקבלת מעין כזה כיפול, אוקיי? החומצות שומן האלה נקראות חומצות שומן לא רבויות, הן קצת יותר בריאות לנו, הן מכילות קצת פחות אנרגיה, וחומצות שומן לא רבויות נפוצות בצמחים, ובצמחים האלה זה נראה כמו שמן, הם נוזליים בטמפרטורות החדר, כמו שמן זית, שמן קנולה. אז הן יותר בריאות ממולקולות שומן רבויות. עד כאן זה הבנו? כן. נהדר. אז אנחנו נרשום את שני סוגי קבוצות חומצות השומן האלה. נתחיל עם השומן הרווי. שומן רווי, מולקולות ארוכות של פחמנים שכולם רבועים במימנים, מוצקים בטמפרטורת החדר, עשירים מאוד באנרגיה ולא כל כך בריאים לאכילה. לא אמרת שהם נוזליים בטמפרטורת החדר? לא, שומן רווי הוא מוצק. אוקיי? גבינה צהובה, שומן בסטק, גבינה צהובה, שומן בסטק, מודע לנו חמאה, אוקיי?
אז כתבתי את זה כאן, אני לא יודע למה כתבתי את זה עוד פעם. אלא נעתיק את הסיפות הזה? כן, אולי רק תעתיק חלק, אל תעתיק את כל הפחמנים, תעתיק משהו כמו 5-6 פחמנים, ותמלא אותם במימנים מסביב. אתה יכול להביא קצת למעלה שאני אעתיק את זה? זה כתוב כאן, מה שכתבתי כאן. זה... הייתי צריך להתיק רק את התמונה, והעתקתי גם את הטקסט. אז אולי אני באמת אשים כאן רק את התמונה, בסדר? רגע, אני אעתיק רק את התמונה, העתקתי גם את הטקסט. בבקשה, אני מחכה לכם. השומן בלתי רבוי, מולקולות שמקורן בעיקר מצמחים. שרשרת הפחמנים לא רבויה במימנים. שרשרת הפחמנים לא רבויה במימנים, ולכן לחלק מהפחמנים יש קשר כפול לפחמן אחר. וזאת הסיבה שהמולקולה לא ישרה לרוב מכילים קצת פחות אנרגיה מהשומן הרווי, מולקולות בריאות יותר מהשומן הרווי, נוזליות בטמפרטורת החדר. נוזליות בטמפרטורת החדר, דוגמאות שמן זית, שמן קנולה, שמן חמניות. אני אעתיק לנו תמונה של זה. איך זה נעלם לי? תמיד נעלם לי כשאני מנסה להקטין את זה. אני אעביר את זה לעמוד חדש וזה יפסיק להיעלם. אוקיי, בבקשה, אתם יכולים להעתיק את זה.